למעשה, כשקורה כאלה דברים לעם ישראל, אז יש לזה שתי סיבות עיקריות. סיבה אחת זה לעורר אותנו, שקצת נרדמים בשינה רוחנית, שכל מה שלה, כמו שכתוב בספרים הקדושים, של אבלי הזמן, אז הקדוש ברוך הוא רוצה לעורר אותנו. מה ההתעוררות, מה הוא רוצה? כתוב במשנה, במסכת ראש השנה, כל זמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה, לא, המשנה מתחילה ככה, וכי נחש ממית או נחש מחיה, אלא כל זמן שישראל מסתכלים לאביהם שבשמיים, מיד מתרפים. הקדוש ברוך הוא רוצה שנרים את העיניים למעלה, נזכור אותו. והיום יום, המציאות היומיומית, מרדימה אותנו. הרבה פעמים מרדימה אותנו. ומאורעות כאלה, התכלית שלהם, אנחנו צריכים לזכור, היא נועדה, הדבר הראשון קודם כל, שנרים את העיניים למעלה. נזכור. יש לנו אבא שבשמיים, יש מי שמשגיח, יש מי שמנהל את הדברים. ותמיד צריך לזכור שכל החמאס זה בובות, אין להם שום מציאות. שום מציאות אין להם, לחמאס. אלא, הקדוש ברוך הוא רוצה לעורר את עם ישראל. רוצה לעורר אותנו בתשובה, רוצה לעורר אותנו בתפילה, באמונה. אז הוא רוצה שנסתכל כלפי מעלה. זה נקודה אחת. יש כאלה שברוך השם כן מסתכלים כלפי מעלה. בפרט, והם מתקרבים לצדיק ומתחזקים בתשובה, אז אנחנו כן מסתכלים כלפי מעלה. אז מה התכלית בשביל מישהו כבר כן הולך בדרך הזאת? להיכנס לנקודת האמונה יותר בעומק. להעמיק את נקודת האמונה בתוכנו, ומה זה אומר? במה להעמיק? אנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא. מה אנחנו צריכים להעמיק? לא לפחד. צריכים להעמיק בתוכנו את הנקודה שאין עוד מלבדו ואף אחד לא יכול לעשות לנו שום דבר. ואם חס ושלום הקדוש ברוך הוא ירצה, אז הרבה דרכים למקום. הרבה דרכים למקום. יש לצערנו הרב ובעוונותינו הרבים, יש כל כך הרבה חולים בבתי חולים. אנחנו לא מפחדים מזה. למה? כי זה שגרת החיים ביום יום. אז אנחנו לא רואים את זה, לא נתקלים בזה. אבל צריך לדעת שזה לא יכול... לא זה הסיבה שיכולה לעשות לנו משהו. אם חס ושלום נגזר גזרה, אז הקדוש ברוך יש לו הרבה דרכים. אבל אנחנו צריכים, בכל המאורעות האלה, להעמיק את הנקודה הזאת, אין עוד מלבדו. ושמעתי לפני כמה ימים עצה, ואני חושב שזה עצה נפלאה, העצה הזאת. שבפרט אצל ילדים, אבל האמת שזה לא רק אצל ילדים, זה עובד גם אצל אנשים גדולים. שכל אדם יכתוב כמה משפטים. וכל פעם שהוא מרגיש פחד, שיקרא את המשפטים האלה. בפרט ילדים, אבל אנחנו גם ילדים. אנחנו גם הילדים של הקדוש ברוך הוא. אז גם אנחנו יכולים להשתמש בזה. ולכתוב, לכתוב על, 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 על נייר, חתיכת נייר, וללכת עם זה, אני מאמין באמונה שלמה, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי, והוא אוהב כל יהודי, ושומר ישראל לא ינום ולא ישן. זה המשפט הראשון. המשפט השני, אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא שומר עליי והוא ישמור שלא יעונה לנו שום דבר רע, חס ושלום. וככה לכתוב 4-5 משפטים כאלה, כל פעם שאדם או ילדים מרגישים לא טוב, מיד לקרוא את זה, לקרוא את זה. אני רוצה להגיד לכם, זה בדוק מציל אותנו מפחדים, מחרדות. מדוע? כי בסך הכל מזכירים לעצמנו את האמת. זה האמת לאמיתה. ותוך כך, עכשיו שמעתי איזשהו, בתוך ידי תנועה שמעתי שידור. אז אמרו שם שרק היום זרקו למעלה מ-100 טילים. היום. לא אתמול, לא שלשום, לא בלילה, רק מהבוקר. מהבוקר עד עכשיו, עוד כמה פיגועים שניסו לעשות. רוצה לספר לכם משהו. כולם הזדעזעו, 100 טילים הם זרקו. אבל אני רוצה להגיד לכם, אני ראיתי משהו אחר לגמרי. הם זרקו 100 טילים ולא נפגע אף יהודי. איזה שמירה. שהקדוש ברוך הוא שומר עלינו. אנחנו ממש רואים, אם מסתכלים על זה בחוש, זה הרי הדבר, הם זורקים את הטילים לתוך מרכזי אוכלוסייה. הם לא מחפשים בדיוק חיילים, זה לא איזשהו אנשים מוסריים. לא, סליחה, זה לא אנשים, כן? זה לא גדר של אנשים. הם לא מוגדרים בשום מושג תרבותי בתור אנשים. התורה כבר אמרה,
הוא לא אדם, הוא פרא אגב. אתם יודעים מה אומרים? אומרים שרוצים להגדיר אדם, אז קודם כל אומרים אדם חכם, אדם בעל חסד, אדם טוב, אדם קמצן. קודם כל אומרים את האדם, אחר כך אומרים את התואר. שימו לב אצל ישמעאל, מה אומרת התורה? לא אומרת אדם פרא. פרא אדם. למה? למה הוא פרא אדם? למה הוא פרא, המהות שלו זה פרא, רק זה בצורה חיצונית של אדם. אבל המהות הפנימית זה פרא, זה פרא אדם. אז אנחנו צריכים לראות את החסדים של הקדוש ברוך הוא בתוך זה. איזה שמירה. שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, עד הרגע הזה אומר לנו, אני רק רוצה לעורר אתכם. תסתכלו אתם, תסתכלו אתם איך אני שומר עליכם. מה זה כיפת הברזל? אתם יודעים מה זה כיפת הברזל? גימטריה, תיקון הכללי. כיפת הברזל זה גימטריה, תיקון הכללי. ברוך השם, יש אנשים שקיבלו על עצמם להגיד תיקון הכללי, בשנים האחרונות התחזקו בתשובה, התקרבו לצדיק, אומרים, עושים התבודדות, ואומרים את התיקון הכללי, אז הם עושים את כיפת הברזל. והכיפת הברזל הגשמית, אנחנו מעריכים את כל המסירות נפש של החיילים, אבל צריך לדעת שכל ההצלחה והכוח שלהם, זה בא מיהודי שעמד ומתפלל. יהודי אומר תהילים, תלקוטי תפילות, מתבודד, אומר תיקון הכללי, אז הוא עושה כיפת הברזל מעל עם ישראל. אז בתוך זה צריכים להתבונן איזה שמירה, איזה חסדים יש על עם ישראל, ואדרבה, לבקש מהקדוש ברוך הוא שימשיך ככה להניג אותנו, שיראה לנו ניסים, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, באמת אנחנו רוצים לעזור בתשובה, אנחנו רוצים להתקרב אליך. זה האמת למיטה, שבאמת אנחנו רוצים להתקרב אליך. אז עצה מעשית זה כל מי שמרגיש פחדים, או פוגש מישהו שמרגיש פחדים, ממש לכתוב כמה משפטים. המשפט הראשון, אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי ואת כל עם ישראל ושומר עלינו, ושומר עלינו. אפשר עכשיו להוסיף בסוגריים הוכחה, שתי נקודות, היום היו למעלה מ-100 טילים ואף אחד לא נפגע. ועוד כמה ניסיונות פיגועים בקרקע, בשטח. ועם כל זה אף אחד לא נפגע. אחר כך, אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא לא רק אוהב אותנו, שומר ישראל, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, והקדוש ברוך הוא שומר על כל אחד ואחד מאיתנו. הדבר השלישי, אין שום כוח ואין שום מציאות בעולם בלעדי הקדוש ברוך הוא. אין עוד מלבדו. לכתוב ככה 4-5 משפטים, וכל מי שמרגיש קצת פחדים, לקרוא את זה. פשוט כל כמה דקות, כל חצי שעה לקרוא את זה. ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לראות ניסים מופלאים מאוד. והנס הכי גדול שכל עם ישראל יחזור בתשובה. זה הנס הכי גדול.